חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, ובסרט הזה אנחנו נראה שיטה מעניינת איך אפשר לייצר ולהדביק בריקים בעצמך. בסרט אנחנו נעבור על כל התהליך מא' עד ת', כולל ייצור, הדבקה וצביעה. זה בריקים שאנחנו נכין אותם מלוחות גבס, לכן בריקים כאלה מתאימים רק לעבודה פנימית בלבד. אז אנחנו צריכים גבס, איזשהו לוח גבס עצמו, ועליו אנחנו נעשה סימונים. זה בעצם בריקים שאני עשיתי כאן, זה בריקים באורך של 25 סנטימטר וברוחב של 8 סנטימטר. אז בעצם סימנתי פה קו כל 25 סנטימטר, ובצד השני סימנתי קווים כל 8 סנטימטר. עכשיו אני מחבר את הקווים האלה על ידי סרגל ועיפרון. זה עכשיו אני מחבר קווים של 8 סנטימטר, ובעצם ככה אנחנו מייצרים את הבריקים. היתרון של השיטה שגם אפשר לקחת כל מיני שאריות של לוחות גבס, ומשאריות האלה להכין את הבריקים, וכמובן זה לא עולה הרבה כסף, זה די זול ודי זמין. אז עכשיו אני מעביר סכין יפני על סימונים איפה שסימנתי, על מנת אחר כך לחתוך ולשבור את הגבס. אז חתכנו את הגבס מצד אחד, ומצד שני אנחנו פשוט שוברים אותו וחותכים אותו עם סכין יפני בצד שני את מה שנשאר. בעצם ככה אנחנו מייצרים את הבריקים. כל לבינה כזאת זה בריק. זה די קל, די מהר. ועכשיו בעצם רצוי לסמן קווים על הקיר עצמו, איפה שאנחנו הולכים להדביק את הבריקים. תשימו לב, אמרתי שכל בריק הוא 8 סנטימטר, אז כאן אני מסמן כל 9 סנטימטר. למה כל 9 סנטימטר? כי 8 סנטימטר זה בריק עצמו, ועוד סנטימטר אחד לפוגה, למרווח בין הבריקים. אז אנחנו צריכים לעשות סימונים בשתי הצדדים, לעשות קו ראשון עם פלס או עם לייזר, לעשות קו התייחסות ישר לפי פלס או לפי הלייזר, וממנו לסמן מידות, קווים כל 9 סנטימטר, ועכשיו אנחנו מחברים אותם עם סרגל. זה שאחר כך יהיה לנו קל להדביק, לפי הקווים האלה אנחנו נבצע הדבקה. תשימו לב, אני מציין, הקו ראשון חייב להיות לפי הפלס או לפי הלייזר, ומקו הזה בשתי צדדים אנחנו צריכים לסמן כל 9 סנטימטר. כמובן אם אתם תעשו מידות אחרות, פשוט תוסיפו סנטימטר או כמה שאתם צריכים. ועכשיו אנחנו שמים חומר אייטק, בעצם בשביל להדביק את הבריקים לקיר. היתרון של החומר הזה שהוא חזק במיוחד, הוא מתייבש מהר, וזה חומר שמתאים לכל מיני סוגי של הדבקה. אפשר להדביק ככה בריקים לצבע קיים, לביטון, לטיח, לגבס, לא משנה. זה חומר שנדבק לכל דבר, או אפילו נדבק למתכת, זה היתרון שלו.
בחומר הזה משתמשים בהדבקות, אפילו מדביקים אותו לפעמים בלטות של שיש וכו'. ועכשיו אנחנו מבצעים את ההדבקה עצמה. אני מדביק בצורה כזאת שאני מדביק את הבריק לקו התחתון, וקו העליון אני משאיר לבריק הבא בתור. וככה מדביקים את השורה הבאה. תשימו לב, יש לנו מרווח בין הבריקים, לכן אמרתי שצריך להוסיף סנטימטר אחד בסימון לטובת הפוגה, לטובת המרווחים בין הבריקים. בריקים צריך להצמיד היטב, החומר הייטק הוא קצת קשה, לכן צריך קצת לשחק, להצמיד היטב, שלא יהיה מרווח בין בריק לקיר. ובצורה כזאת אנחנו מבצעים את ההדבקה. זה די קל, די מהר. אני מאמין שכל אחד יכול לעשות את זה. אני גם לפעמים משתמש בחתיכת של גביס, על מנת לוודא שרווח בין הבריקים הוא פחות או יותר שווה. זה לא חייב להיות ממש פלס, הכל אותו דבר, מכיוון שזה סוג של עבודה דקורטיבית, וכאשר מדביקים בריקים אין סימטריות מושלמת, זה פחות או יותר אותו דבר, אבל זה לא חייב להיות הכל פלס. עוד שיטה נוספת להדביק בריקים זה באמצעות חומר פרופילה, הוא מתאים להדבקה, ככה גם רשום על החבילה. אפשר להדביק באמצעות הייטק, אפשר להדביק אפילו באמצעות סופר 7, אבל כאן אני מראה שיש עוד דרך להדביק, אפשר באמצעות פרופילה. זה גם סוג של חומר אוניברסלי, שהוא מתאים גם לתיקונים, גם להדבקות. זה לא חומר שהוא על בסיס גביס, הוא גם מתאים להדבקה על צבע קיים, וזה גם בריקים קלים. תשימו לב שזה בריקים, הם עשויים מגביס, הם מאוד קלים, לכן הדבקה היא גם קלה. כי נניח אם מדביקים בריקים מאבן, אז צריך כבר להשתמש בדבק על בסיס צמנט. בדרך כלל משתמשים בדבק על בסיס צמנט בבריקים מאבן, אבל כאן בריקים הם מגביס, הם קלים, לכן לא צריך לשבור את הראש יותר מדי. אני מאמין שאפשר להדביק אותם אפילו עם שפכטל. אז מצמידים את הבריק, משחקים איתו ימינה שמאלה, שיצמד היטב לקיר, ואחר כך אם יש שאריות של חומר שיוצאות החוצה, זה אפשר אחר כך לאסוף אותם עם מריד. אבל בגדול אני כל ההדבקה ביצעתי עם חומר הייטק ממספר סיבות. קודם כל זה יותר מהר, יותר נוח, והוא גם מתייבש יותר מהר, שזה חוסך זמן בעבודה. אחרי שחומר הדבקה יתייבש לגמרי, אנחנו מרטיבים את הבריקים עכשיו. אנחנו לוקחים מברשת, מים, ומורחים מים על הבריקים. צריך
למרוח מים בשפע. אנחנו עושים את זה בשביל להוריד שכבת נייר מהגבס. תשימו לב, זה אופן הרטבה עסיסית. ואחרי שבריקים ספגו את המים, אנחנו מורידים שכבת נייר. תשימו לב שזה יש 2 שכבות נייר מכל צד. אנחנו קודם מורידים שכבה ראשונה, אחר כך מורידים שכבה שנייה. לפעמים נייר יורד בקלות, לפעמים לא יורד בקלות, אבל שאיפה להוריד 2 שכבות של הנייר, כי ככה אחר כך יהיה לנו יותר קל להוריד את מה שנשאר. אתם רואים למשל כאן נייר לא ירד בקלות, אבל אנחנו צריכים להשתדל להוריד כמה שיותר נייר, וכל מה שנשאר אחר כך נוריד עם מברשת פלדה. עכשיו אנחנו הולכים להוריד עם מברשת פלדה את השאריות של הנייר. תשימו לב, זה דווקא בריק שנייר לא ירד טוב, לכן פה צריך קצת לעבוד יותר עם המברשת. בדרך כלל בבריקים אחרים זה נייר יורד יותר מהר. אז אנחנו מרטיבים את הבריק בפעם נוספת, ומיד לאחר מכן לוקחים מברשת פלדה ומורידים את כל השאריות של הנייר. תשימו לב, כאן אני משאיר את הקטע הזה של הוידאו ללא עריכה, ללא הרצה, ללא עריכה. זה הקצב האמיתי של העבודה. פחות או יותר לוקח 2 דקות לכל בריק, ככה לנקות אותו מהנייר. אז פעם אחת העברתי מברשת באופן הופכי, ופעם שנייה אני מעביר מברשת באופן אנכי, ככה זה יותר יעיל. מנסים להוריד כמה שיותר, זה בקצב האמיתי, אנחנו עכשיו רואים את העבודה. ועכשיו אנחנו לוקחים מרית קטנה ומורידים את השאריות הקטנות של הנייר. תשימו לב שעכשיו אנחנו גם מורידים נייר, ובו זמנית אנחנו יוצרים טקסטורה דקורטיבית לגבס. המברשת יוצרת לנו סוג של חספוס, ומרית נותנת לנו החלקה חלקית. וכאן אתם יכולים לשחק, לעשות את זה יותר מחוספס או יותר חלק. אז עוד פעם עושים הרטבה נוספת לפני הורדה של הנייר. גם בריק שני אני משאיר פה את הקטע של הוידאו ללא עריכה, בקצב אמיתי. עשינו הרטבה נוספת עם מים, ועכשיו עם המברשת מעבירים מברשת, מורידים את השאריות של הנייר, ובמקביל יוצרים טקסטורה לבריק. המברשת יוצרת חספוס, ואחר כך עם המרית גם נעשה סוג של החלקה חלקית. בחלק מהמקומות זה יהיה מחוספס, בחלק מהמקומות זה יהיה חלק, ובעצם ככה אנחנו יוצרים טקסטורה דקורטיבית. וכל הבריק יהיה שונה, כל בריק יהיה שונה, הם לא יהיו אותו דבר, הם לא יהיו זהים, ובעצם זה ייתן לנו את היופי של העבודה. שימו לב, פעם ראשונה העברתי מברשת באופן אנכי, אחר כך באופן אופקי, ככה זה יוצא יותר יעיל. ואחר כך לוקחים מרית ובעדינות
מורידים שאריות של הנייר ויוצרים החלקה חלקית לבריק. תשימו לב, לא צריך להפעיל פה הרבה כוח, הכל קורה די בקלות, ובעצם בצורה כזאת אנחנו עושים את כל העבודה. לוקח לנו פחות או יותר 2 דקות לבריק, אז תעשו את החשבון כמה זמן ייקח לכם לעשות את כל העבודה במידה ותרצו. כבר כאן אני עשיתי עריכה על מנת קצת לקצר את הוידאו. ואחרי שהורדנו את כל הנייר, אנחנו צריכים לקחת מברשת יבשה, לעבור בחריצים בין הבריקים, להוריד את כל הלכלוך, שהבריקים יהיו נקיים מנייר, מאבק, מכל הלכלוך. תשימו לב, זו שיטה די מלכלכת, אז מומלץ גם לשים ניילון או קרטון מתחת לאזור עבודה, שאחר כך לא תצטרכו לנקות את זה. ובעצם ככה נראים בריקים אחרי שהורדנו נייר. תשימו לב, יש טקסטורה על הבריק, חלק מחוספס, חלק חלק, ובעצם זה נראה דקורטיבי. תשימו לב שאחרי שהורדנו את נייר אנחנו צריכים לתת לבריקים זמן להתייבש, מכיוון שהרטבנו אותם במים בשביל להוריד נייר. עכשיו הם צריכים להתייבש. זה יכול לקחת אפילו יום שלם, תלוי איזה מזג האוויר, איזה טמפרטורת סביבה יש, אבל לי זה לקח יום שלם, מכיוון שזה היה בחורף והיה די קר. אז אחרי שבריקים התייבשו מהמים לגמרי, אנחנו צריכים למרוח חומר פריימר S או בונדרול על הבריקים. למה אנחנו עושים את זה? כי בעצם גבס זה חומר רך. ראיתם שבקלות עם מברשת אנחנו יכולים לגרד אותו, אחר כך עם מרית אנחנו יכולים להחליק אותו, ובעצם מה שאנחנו רוצים שהבריקים יהיו קשים, אז לכן אנחנו מורחים עכשיו חומר פריימר. פריימר זה דבק נוזלי, הוא נספג לתוך הבריקים, מתייבש בתוך הבריקים ומחזק אותם. בעצם אחרי פריימר בריקים כבר לא יהיו רכים, הם יהיו חזקים וקשים. זה חומר פריימר S של נרלט. בנוסף, פריימר משפר מגע בין גבס, בין בריקים לצבע, על מנת שנוכל אחר כך לצבוע את זה בלי שצבע יתקלף. אז היטב עם מברשת עוברים בחריצים
מורחים את החומר פריימר. בנוסף פריימר גם מגן על הבריקים מפני הלחות, מפני המים. ברמה מסוימת עדיין זה עבודה פנימית בלבד, לא מחוץ לבית, רק בתוך הבית, אבל גם בתוך הבית זה שומר על הבריקים מפני הלחות. אז מורחים היטב. בריקים סופגים את הפריימר מיד, אבל בסופו של דבר אנחנו נצטרך למרוח שתי שכבות. אנחנו מורחים שכבה אחת, מחכים בין שעה לשעתיים, תלוי בטמפרטורת הסביבה, ומורחים שכבה נוספת. זה בעצם שכבה נוספת של פריימר. תשימו לב ששכבה שנייה היא כבר פחות נספגת, כי הפריימר הוא אוטם. לכן חשוב מאוד בשכבה שנייה למרוח פריימר היטב, שלא יהיו טפטופים, שכל החומר יהיה מרוח היטב. אחרי שפריימר יתייבש לגמרי, צריך לתת לו כמה שעות שיתייבש לגמרי, אנחנו יכולים להתחיל לצבוע. תשימו לב שאני מבצע כאן צביעה עם ספוג. זה לא ספוג רגיל של שטיפת כלי מטבח, זה ספוג מיוחד שמיועד לטייחים, להחלקה של טיח. זה ספוג מחוזק. חשוב שספוג יהיה מחוזק, כי ספוג רגיל במהלך הצביעה יכול להתחיל לכם להתפרק לחתיכות, וזה יעשה לכם בעיות. אז תביאו ספוג מיוחד מהחנות, ספוג לטייחים, וכאן אני משתמש בצבע אקרילי של חברה נירלט, זה נירוקריל של נירלט. זה גוון אפור בוקר, אפור בהיר. בחריצים אנחנו עוברים כמובן עם מברשת, עוברים היטב, מנסים לכסות הכל, לא לפספס. חשוב מאוד שצבע לא יטפטף, שלא יהיו טפטופים, עודפים של צבע. צריך למרוח הכל היטב, ואת הבריקים עצמם אנחנו צובעים עם ספוג. אז פשוט לוקחים את הספוג עם צבע ומנסים להכניס את הצבע לתוך הטקסטורה של הבריק. ממש המריחות צריכות להיות בכל מיני כיוונים, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, ככה שהצבע ייכנס לתוך הטקסטורה של הבריק. בשכבה ראשונה גם של צבע אני הוספתי קצת פריימר בתוך הצבע, בערך 10% של פריימר, על מנת לחזק את הצבע. אז תשימו לב שגם אם אחרי מברשת יש עודפים של צבע, אחר כך צריך לעבור עם ספוג ולנגב את כל העודפים של צבע. אני עובר עם ספוג, צובע, ובמקביל אם יש איפשהו טיפות של צבע, עודפים, אני מנגב את זה. ובגדול צריך לצבוע ככה פעמיים. יכול להיות פעמיים, יכול להיות 3 פעמים, צריך לראות לפי התוצאה. כאן אני צבעתי את זה פעמיים, 2 שכבות של גוון אפור בוקר, נירוקריל של נירלט.
אפשר גם לצבוע בריקים בצבע שמן, צבע שמן ייתן פשוט אפקט יותר מבריק, צבע אקרילי נותן אפקט יותר של מאט. ובעצם ככה זה נראה אחרי שתי שכבות של צבע. כאן אני החלטתי לנסות לצבוע גם בגוון אחר, בשביל לראות עוד אפשרויות. זה גוון שנקרא אסקימו. אז כנ"ל כאן עוברים עם מברשת בתוך החריצים ואחר כך עם ספוג עוברים על הבריקים. זה גם צבע נירוקריל של נרלט, גוון אסקימו. גוון יותר בהיר ויותר חם. האפור בוקר הוא כזה גוון יותר קריר, יותר כזה תעשייתי, אינדוסטריאלי. גוון אסקימו הוא כזה יותר חם, יותר ביתי. פשוט עשיתי סוג של ניסוי, רציתי לראות איך זה יצא. וכאן בעצם אפשר לראות הבדל בין הגוונים. למעלה זה אפור בוקר ולמטה זה אסקימו. ועכשיו אם אתם רוצים גם להוסיף פוגה לתוך הבריקים, אפשר לקחת דביק קרמיקה. זה דביק קרמיקה רגיל של מיסטר פיקס על בסיס צמנט. ועכשיו אפשר גם לראות איך אפשר לעשות פוגה. במידה ותרצו לעשות גם פוגה, להוסיף חומר בתוך החריצים בין הבריקים. אז צריך לערבב חומר, בעצם שהוא יהיה לא סמיך מדי ולא נזלי מדי, פחות או יותר בצורה כזאת, שחלק נופל מהמרית, חלק נשאר על המרית. ויש איזשהו טריק מסוים, צריך לקחת שקית עבה, עדיפות שקית מהחלב, לפתוח שקית מצד אחד, בצד שני שקית עדיין סגורה, ועכשיו את הדביק קרמיקה אנחנו ממלאים אותו לתוך השקית. למה דביק קרמיקה? כי דביק קרמיקה הוא עשוי על בסיס צמנט, וצמנט בעצם הוא לא מושפע מהלחות, הוא לא מושפע מהמים, אפשר להשאיר אותו חשוף בלי לפחד שיקרה משהו לחומר הזה. אז לכן חשוב שחומר יהיה על בסיס צמנט כמו דביק קרמיקה. וכאן עכשיו צריך לפתוח שפיץ בקצה של השקית, ככה שחומר יצא בעצם בצורה כזאת. ועכשיו אנחנו פשוט מוציאים חומר מהשקית לתוך החריץ בצורה כזאת. תשימו לב, אם חומר קצת זלג על הבריקים, זה לא נורא. זה חומר
שמתנקה בקלות גם בשלב שהוא רטוב וגם בשלב שהוא יבש. אז אם קצת זלג לכם על הבריק, אל תתרגשו, הכל בסדר. אפשר לנקות את זה בקלות. בשלב שחומר רטוב אפשר לנקות אותו פשוט עם מגבון, ובשלב שחומר יבש אפשר לנקות אותו עם מברשת. אז עכשיו צריך לקחת סוג של צינור קטן כזה. זה צינור בעצם שמשמש להובלת כבלים בעבודות חשמל, ועם הצינור הזה אנחנו מעבירים בין החריצים ומנגבים את השאריות של החומר. תשימו לב, כאן צריך לחכות קצת, לא לעשות את זה מיד, צריך לחכות שדבק קרמיקה קצת יתייבש והוא קצת יאבד את היכולת דביקות שלו, ואחר כך ככה אתם מעבירים צינור. כאן אפילו היה רצוי לחכות עוד יותר, שהדבק ממש יתחיל להתייבש, שהוא יתחיל להיות קשה, ואחר כך לעשות את זה. ככה הוא פחות ילכלך את הבריקים. כאן אני התחלתי לעשות את זה מוקדם מדי. אז אמרתי שאפשר לנגב את כל מיני שאריות של החומר שזלגו לי בריקים עם מגבון, או שפשוט אתם מחכים שחומר מתייבש לגמרי ומנקים את זה עם מברשת מפלסטיק, לא מברשת פלדה, מברשת מפלסטיק. פשוט מחכים עד שחומר מתייבש לגמרי, אפילו יום למחרת מעבירים מברשת ומעיפים את כל הפירורים של השאריות של החומר. אז ככה זה בעצם נראה. חברים, אז הסרטון נגמר. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. אם יש לכם המלצות, טיפים משלכם, גם תרשמו את זה בתגובות מתחת לוידאו. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.